ברגעים המאוד מאוד מיוחדים האלה, יושבים תלמידי י"ב בתוך בתי הספר, והם עוברים חוויה מאוד מאוד משמעותית, פורצת דרך, שעד היום לא הייתה במערכת החינוך. מגיעים לאיזשהו שלב בשנה שכבר החבר'ה מתחילים לנזול, ללכת לעבוד, ללכת לחפש את עצמם, ובעצם בדיוק בתקופה הזאת זה הזמן לתפוס את הי"בתים ולהנחיל שם את כל הערכים שאנחנו רוצים לעתיד. אנחנו מביאים את כל הדברים הטובים שקורים במכינות הקדם צבאיות אל תוך התיכון, אל תוך שנת י"ב. אני שמח שהתחלנו בתש"פ בפיילוט של 70 בתי ספר, ותשפ"ו עוד 220, ועדיין לא נאמרה המילה האחרונה. אם בבית ספר המורה הוא זה שמוביל את התהליכים, אז במכינה זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, המושכות עוברות בעצם מהצד של המורה לצד של המכיניסט. זה קורה כאן, אצלנו, בתוך התיכונים, מכינות גם צבאיות, גם לצבא וגם לחיים. מנספים עם משמעות. אני אישית חושבת שהמכינה הזאת תיתן לתלמידים כלים ודרכים להתמודד עם החיים אחרי בית ספר. מתי שואלים אותנו מה אנחנו רוצים ללמוד? המכינה היה לחשוב איך עושים את זה שבמקום בחירי. בסופו של דבר הילד הוא מרוויח בענק ואנחנו מגלים אותה מחדש. התלמידים בעצם כאן המקום שלהם לבטא את עצמם יותר. כל אחד פה גילה על עצמו דברים שהוא לא ידע. אנחנו מרגישים כאן יותר אחריות ולומדים איך להתנהל ולהסתגל יותר. ישבנו בבית ספר, עשינו מספר פגישות כל ועדה כדי לארגן את הדברים שהיא צריכה לארגן. הם בחרו, הם התקשרו לאנשים שהם צריכים להתקשר, אם זה בשטח, אם זה בהתנדבות, וזה פשוט מדהים, זה גיבש אותנו ברמות, ובאמת לא דמיינתי שיהיה דבר כזה. בתור מורים, לתת לתלמידים את העצמאות, לתת להם את הקרדיט, לדאוג לעצמם ולחברים שלהם. הם מסוגלים, הם יכולים, הם עושים את זה נפלא, אם רק סומכים עליהם. זה החינוך האמיתי, זה מה שבסוף נשאר. פתאום לקבל את הכוח לידיים, להבין מה זה להיות עצמאי, מה זה להיות אחראי, מה זה להוביל את היום שלך, מה זה להוביל איתך עוד קבוצה, מה זה להחליט דברים. מתענגת על ההתנהלות שלהם, על קבלת ההחלטות שלהם, על השיתוף שלהם, זה פשוט מדהים. בשנה שעברה כל הצוות עבר הכשרה של עולם המכינות, של השפה. זה כלי אדיר, שאולי כמו החלום של כל מסגרת, מה הייתי רוצה לתת לתלמידים שיוצאים ממני, ואני יכול ליצוק תוכן חופשי שלי לשם במרחבים. אני חושבת כל נער צריך לעבור את זה, ושצריך להיות שם כדי להבין, כדי להתבגר, כדי לקבל את ההחלטות הנכונות. דור יותר מעורב בחברה שלו. המטרה שלנו היום, בטח מהשנתיים האחרונות, היא להוביל לכדי כך שיהיו אנשים שיוכלו לשאת את המסע הזה של אחריות והשליחות של המדינה, ולקחת חלק פעיל במה שקורה במדינה שלנו. בתכלס, בלי המכינה, אני חושב שהייתי די אבוד, ולא הייתי יודע לאן אני רוצה להמשיך בעתיד, אם זה מכינה או ישיבה. כל מה שלמדנו פה יישאר איתי לכל החיים. זה לפנות זמן, לפנות מערכת, הלו"ז השתנה פה, זה בא על חשבון, אבל החשבון פה הוא חד משמעי משתלם. מכינת י"ב זה הדבר הבא שיקרה במערכת החינוך. לחנך אדם, להיות אוהב אדם, אוהב עמו ומולדתו. השביל שבה אתה בוחר לצעוד היום, מוביל אל השער שדרכו תעבור מחר. מכינות י"ב, השער למחר. אני רוצה לאחל הרבה מאוד הצלחה לכולנו במהלך החשוב הזה, שעתיד להשפיע על מערכת החינוך כולה.